טוב, אני אדבר היום על הלקחים שיש לי ולקבוצה שלי ברפאל באופן כללי מפיתוח מערכות בשיטת Model Based Design, עם דגש על פיתוח בעזרת MATLAB Coder ו-Embedded MATLAB. קודם כל נתחיל מקצת רקע אישי. עכשיו, אני ברפאל כ-11 שנים, כל הזמן הזה עסקתי בפיתוח מערכות מקם, במיוחד אלגוריתמי עיבודות של מקם. מה שכולל כל הפעולות מדגימה, מהדוגם ועד לגילוי מטרות. עכשיו, ועד לפרויקט האחרון שעסקתי בו, למעשה הגישה לפיתוח אלגוריתמים ותוכנה של עיבוד האות ברפאל בנושא מקם הייתה פיתוח בעזרת מסמך. כלומר, פיתחנו את האלגוריתמים, בדקנו אותם בסימולציות, כתבנו מסמך, ישבו תכנתים ומימשו את המסמך הזה ב-C, אחרי זה ערכנו בדיקות, השוואות מול וקטורי בדיקה, שילבנו במערכת, והתהליך הזה לא עבד כל כך טוב, היה ארוך ומייגע. עכשיו, תכנתים לא תמיד היו בכלל שייכים לקבוצה אחרת בתוך רפאל, היו גם כל מיני מחיצות ניהוליות, לא תמיד הבינו מה התכוונו, לפעמים שאלו, לפעמים לא שאלו, היה קשה, אוקיי? ולא היינו הקבוצה הראשונה שהתחילה לעבוד ברפאל בגישה של המרת קוד אוטומטית בעזרת כלים של MATWORKS, קודם זה Embedded MATLAB, עכשיו זה נקרא MATLAB Coder, העיקרון הוא אותו עיקרון. אבל תמיד היה חשש הכלים של Embedded MATLAB שעובדים טוב ליישומים שהם פחות כבדים מבחינת כושר חישוב, כמו כל מיני יישומים של בקרה או יישומים של כללים של ניהול ולוגיקת מערכת, לא יעבדו טוב. בשנת 2008 התחלתי להוביל צוות עיבודות בפרויקט מרכזי חדש, לצערי אני לא יכול להגיד איזה זה סוד כמוס, אבל החלטנו לקחת איזשהו סיכון, שסיכון בדיעבד לא היה גדול מדי, ועברנו לשיטת פיתוח בעזרת המרת קוד אוטומטית. אז זאת איזושהי מצגת שהצגנו למנהלים בתחילת העבודה, בעצם מה הדרישות והאילוצים במערכת החדשה שלנו ומה אנחנו הולכים להשיג בעזרת המרת קוד אוטומטית. אז לוז קצר. ברור שתמיד רוצים לוז קצר, גמישות לשינויים, דיקתיות, פיתוח בו זמני של אלגוריתם ותוכנה, עדכון מיידי ומעבר מיידי לתוכנה. למעשה הדרישות כביכול ברורות, כלומר זה מה שרוצים בכל פרויקט. אבל לא היה לנו את זה קודם, והדרך שלנו להשיג את זה הייתה בעזרת המרת קוד אוטומטית. אגב, משהו שאני שכחתי להגיד על עצמי ועל בעצם רוב הקבוצה שלנו, ששליטה טובה בשפת תכנות ב-C, זה לא חלק מדרישות התפקיד. כולנו בתחום המקצועי שלי רגילים לעבוד במטלאב, יש כאלה שיודעים C, אבל זאת לא דרך העבודה הרגילה. אוקיי, קצת נושא האלגוריתם שבאחריותי מתחלקים לארבע קבוצות שאפשר לתאר את זה על ידי מטריצה של 2 על 2. יש אלגוריתם שמתבצעים ב-FPGA ויש אלגוריתם שמתבצעים ב-CPU. מצד שני יש אלגוריתם שקשורים לשרשרת הקליטה, כלומר מי דוגם דרך עיבוד האות הכבד, כל מיני קורלציות, התמרות וכו' שמתבצעים ב-FPGA. ואחרי זה אלגוריתם של גילוי מטרות שמתבצע ב-CPU. הצד השני זה שרשרת השידור. בעצם המערכת שלנו היא מערכת Software Defined. אנחנו יכולים לשנות על כמות מאוד גדולה של פרמטרי שידור. מקונפיגים את זה בכל מחזור תוכנה ב-CPU. ב-CPU ושולחים את הקינפוג ל-FPGA שגם כן מממש את זה, שולט על כאילו מזין אותות ל-D2A, שולט על כל מיני בקרות אחרות של החומרה,
לקבוצת האלגוריתם האחרים. יש גם אלגוריתם אחרים, אני לא מממש את כל המערכת. למעשה יש לנו שתי קבוצות שאנחנו צריכים לעבוד איתן. קבוצת תוכנה, שבעצם משלבת את כל האלגוריתמים גם שלי וגם של קבוצות אחרות בתוך ה-CPU, וקבוצת FPJ, ואני אדבר על שיטות עבודה מול שתי הקבוצות האלה. אז יש קבוצת תוכנה שהיא גם ממש תוכנה מנהלת, זאת שמשלבת את כל האלגוריתמים של כל קבוצות האלגוריתמים בתוך התוכנה הכוללת. יש את האלגוריתמים שלי שממומשים בעזרת Matlab Coder, המערה אוטומטית למטלב קודר. קבוצה אחרת, מסיבות היסטוריות ומקצועיות, מעדיפה לעבוד דווקא בסימולינג ולהמיר מתוך סימולינג גם כן המערה אוטומטית. ויש קבוצה שלישית שגם כן מסיבות היסטוריות רגילה לעבוד, לכתוב ישירות בסי. עכשיו, הכל אלגוריתם. אז יש שלוש קבוצות אלגוריתמים שונות, אני שוב לא רוצה לפרט יותר מדי, אבל יש שלוש קבוצות ששייכות לשטחים מקצועיים שונים, עם מסורות עבודה שונות, כל אחת רגילה לעבוד בשיטה אחרת. בסופו של דבר כולם מוסרים קוד C, קבצי C, P ו-H, אבל כולם נוצרו בשיטות שונות. והתוכנה המנהלת משלבת את זה. למעשה השקף הזה בא להדגיש שאין עם זה שום בעיה. הקוד, אם מסתכלים פנימה, אז אולי נראה בצורה אחרת, אבל לא הייתה שום בעיה שכל אחת מהקבוצות עבדה בצורה שנוחה לה. עכשיו, הכלי העיקרי של העבודה שלי זה מה אפשר לקרוא לזה סימולציה של החצי מערכתית במטה, אבל למעשה זה יותר מסימולציה מערכתית, זה למעשה סביבת עבודה שלמה. היא כוללת גם את הסימולציה המערכתית. מערכתית במובן, כאילו, מבחינה שלי, מנקודת מבט שלי, שכוללת גם סימולציית סביבה שכתובה רק במטה. סימולציה של FPJ שגם כן כתובה במטה. אני אדבר על שיטת עבודה מול FPJ. יש למעשה שתי סימולציות מקבילות. סימולציה אחת שרצה יותר מהר, זו סימולציה Not Bit Accurate, שמשמשת את בדיקת כל המערכת, וסימולציה מקבילה, סימולציה Bit Accurate, למעשה משמשת בדיקת מימוש של FPJ, ואנחנו מייצרים וקטורי בדיקה, והדרישה מ-FPJ שתהיה התאמה עד לרמה של ביט בין התוצרים של מטה ובין התפוקות שנוצרות בסימולציה של FPJ. והשלב האחרון זה אלגוריתם שמבוצעים ב-CPU, הם ממשים באמבדת מטה, כלומר נכתבים במטה וממרים דרך מטה קודר, זאת החבילה שאנחנו מספקים לתוכנה. עכשיו, בנוסף יש עוד כמה משימות שהסביבה הזאת משמשת. ולא במקרה זאת סביבה אחודה, כי יש הרבה שיתוף של המודולים בין המשימות השונות. יש גם פענוח החלטות. Okay, אנחנו עובדים במעבדה, אנחנו עובדים בניסוי, יש החלטות, צריך לפענח אותן, ומבנה של החלטות מוגדר על ידי התוכנה המבצעית. אז זה לא משהו נפרד, זה משהו משתלב בסביבת עבודה הכוללת. יש גם שחזור ריצות מהקלטות. יש לנו אפשרות לקחת הקלטות שהוקלטו באיזשהו שלב, להזין את זה בנקודה מתאימה בסימולציה ולהריץ מאותו מקום. בעיקר זה כלי לדיבוג. לא אפשר לבדוק כל דבר במערכת האמיתית, אנחנו, וחלק גדול מהבעיות מתגלות ככה. גם יצירת קבצי פרמטרים מתבצעת בסביבה הזאת, אני אדבר על זה. וגם המרת קוד. איך אנחנו עובדים מול קבוצת תוכנה? שאלות? אז קודם כל מממשים בבית מטלאב. מה הבדיקות שאנחנו עושים לפני שאנחנו מוסרים את החבילה שלנו, הגרסה האחרונה לקבוצת תוכנה? קודם כל ברור שאנחנו בודקים שהאלגוריתמים עובדים בתור אלגוריתמים. אז מריצים את האלגוריתמים בסימולציה במטה, רואים שבאמת השגנו את המטרות שלנו. המבחן הכי גדול של כתיבת האלגוריתמים הנכונה במטה, כלומר שבאמת כתבנו קוד שניתן להמיר אותו ל-C,
הוא הצלחת ההמרה עצמה. כלומר, אם זה הצליח לעבור המרה לשיא, אז 95% שכתבנו קוד שהוא תקין. ויש לנו בדיקה נוספת, אנחנו מייצרים קבצי מקס ובודקים, בעצם משלבים בסימולציית מכלול במקום אלגוריתמי מטה, במקום קוד במטה משלבים את קבצי המקס. עכשיו זאת בדיקה, האמת שהוספנו אותה בשלבים די אחרונים, רוב הזמן עבדנו בלעדיה והסתדרנו. עכשיו אני אדבר על זה שבמשך כמה שנים של פיתוח היו לנו מקרים בודדים שהיו בעיות שנבעו למיטב הבנתנו מהמרה לא נכונה של קוד ממטה לסי. אוקיי? ואנחנו כשהבדיקות שלנו עם קבצי מקס זה בדיקות במובן של הצלחת האלגוריתם, כלומר אין התאמה ברמה נומרית, התוצאות יצאו קצת שונות, אז למעשה אנחנו משלבים את קבצי מקס ורואים שהמערכת ממשיכה לעבוד. מוסרים את הקוד לקבוצת תוכנה, אין לנו בדיקות יחידה. למעשה אנחנו אני אדבר על זה בהמשך, כי עקרון אני מוסר קוד C, אז הוא לא בהכרח שייך למערכת הפעלה, אוקיי? במקרה בפרויקט המסוים הזה המערכת המבצעית וסימולציה מערכתית עובדים בשתי מערכות הפעלה שונות, והקוד הזה למעשה רץ בשתי מערכות הפעלה ולא שני. אנחנו מוסרים קוד C, קוד C לא קשור ישירות למערכת הפעלה. עכשיו ברור שהקומפילציה תהיה במערכת הפעלה. לא עושה קומפילציה, אבל סך הכול. עכשיו. כן. לא, אז קודם כל סימולציה מערכתית זה לא שלנו, זה סימולציה מערכתית רצה ב-C, זה למעשה גם כן מודולים שאנחנו מוסרים לקבוצה אחרת, אני לא מייצג את הרמה הכי עליונה במערכת, אז זה לא רץ במטה, זה רץ ב-C, וזה גם כן סיבות היסטוריות, שיטות עבודה של קבוצה מסוימת הזאת שאחראית על הסימולציה המערכתית. נכון, למעשה אני מספק לשם את התוכנה המבצעית. התוכנה המבצעית משולבת בסימולציה המערכתית ורצה שם. אוקיי? אז התוכנה שלי למעשה זה חלק, הרי איך זה בנוי? יש את, אולי לא אופרציה זה, אבל יש את המכלול שאני מהווה חלק ממנו, והמכלול הזה משולב במערכת. עכשיו אני מוסר את האלגוריתם שלי, את הקוד שלי, לתוכנה המנהלת של המכלול, אוקיי? אולי זה חלוקה לרמות שלא מספיק הדגשתי, היא משולבת במכלול, נוצרת התוכנה הכוללת של המכלול, וזה כבר נמסר לסימולציה מערכתית. כלומר, קודם אולי דיברו על סימולציה מערכתית הכוללת של איזושהי מערכת, אני מייצג רמה אחת או אפילו שתי רמות מתחת. אוקיי? אז... כן. אז אני בכלל לא משתמש בסימולינק, ושוב, אני שייך, סימולינק הוא חביב של אנשי בקרה, אני לא איש בקרה, הוא לא כל כך מתאים ליישומים שלנו. מה שמתאים לנו זה פשוט לכתוב קוד במטה. ואני למעשה, חוץ מלימודים לפני כמעט 20 שנה, לא משתמש בסימולינק. עכשיו, הסימולציה המערכתית, יש כאלה שמשתמשים. שוב, היא לא כתובה בסימולינק, כתובה ישירות ב-C. הסיבות הן סיבות היסטוריות. יש שם קבוצה שעוסקת בסימולציות מערכתיות דומות. כבר לא יודע כמה שנים ועשרות שנים, ככה הם עובדים. אוקיי, כלומר... שוב, אני... אני עושה סימ... אני כותב קוד במטלב שמומר לקוד C בעזרת מטלב קודר, אוקיי? ומה שאני שוב רוצה להדגיש, שאם יש פרויקט גדול עם קבוצות שונות שרגילות לעבוד בשיטות שונות, לא חייבים לכפות את אותן שיטות העבודה על כל הקבוצות. גם יש לפעמים סיבות הנדסיות אמיתיות למה קבוצות שונות רגילות לעבוד בצורה שונה. אצלנו יש כמה קבוצות שעובדות בשיטות שונות, זה עובד מצוין.
יוצא, אני גם מדבר על זה, לא בסימולינג, במטאפ קוד, במטאפ, אוקיי, אבל... שוב, לא אני, מישהו אחר, אוקיי, למעשה אותה קבוצה, אבל בסופו של דבר הכל קוד C. אני אדבר על זה שקוד C שנוצר הוא לא קוד הכי יפה, אוקיי? ברור שתכנת טוב, אנושי, היה כותב קוד יותר יפה, אבל עדיין מצד אחד אפשר לדבק אותו, מצד שני זה קורה לעתים די רחוק. ואני אדבר על זה, אוקיי? סליחה? לא משתמשים, תכף אני אגיע לקטע של VHDL. אוקיי? אז עכשיו, בנוסף, אנחנו בונים קבצי פרמטרים לתוכנה שאנחנו מגדירים וניתנים בעליית התוכנה, וכל השינוי, כמעט כל השינויים שאני עושה בתוך קוד שלי הם כמעט משקופים לתוכנה המנהלת. כלומר, אם אני משנה איזשהו ממשק פנימי בין חלקים שונים של הקוד, זה שקוף לתוכנה המנהלת. אם אני משנה מבנה של קבצי פרמטרים, ברור שהתוכן, אם אני משנה, אז זה שקוף לתוכנה המנהלת. אבל גם אם אני משנה מבנה, אז ברור שבסוף נוצרים קבצי עד שונים. אבל הם רק צריכים לקחת אותם ולעשות בילד, זה גם כן שקוף, לא דורש מהם שום עבודה נוספת. ממשק מול FPGA רשמתי כמעט, אבל למעשה הוא שקוף מבחינת התוכנה המנהלת. כן. למשל, סתם, אני נותן דוגמה, סתם, אתמול החלטתי שאני רוצה לרוץ עם FR מסוים, ומחר אני אחליט שאני דווקא רוצה לרוץ עם FR אחר. לא יודע. אם אני, כאילו, אני רוצה שבמקרה מסוים המערכת תקפוץ פעמיים, ומחר אני אחליט שאני רוצה דווקא תקפוץ שלוש פעמים. משהו שלא דורש שינוי תוכנה, שינוי שלא דורש שינוי תוכנה. וברור שאם יש שינוי ממשקים בין אלגוריתמים, בין קבוצות שונות, אז זה כן דורש מעורבות של קבוצת תוכנה. אוקיי, עכשיו שיטת עבודה מול קבוצת מושכה. אנחנו לא משתמשים ב-HDL קודם. כלומר, יש קבוצות אחרות אצלנו, לא קבוצות, יש פרויקטים אחרים אצלנו שמתחילים לעבוד ב-HDL קודר, גם כן בשיטה של לייצר מודולים נפרדים שנמסרים לשילוב ב-HDL כולל של הארכיב. אנחנו לא עבדנו ככה. כלומר, עדיין יש אצלנו, כאילו, עבודה עם VHDL קודר נמצאת במצב שעבודה עם MATLAB קודר הייתה לפני כמה שנים. כלומר, עדיין חוששים מביצועים, אין ביטחון שזה יכול לבנות מערכת גדולה שהיא עם דרישות קשות לזמן אמת. יש לנו קבוצת VHDL רצינית שתכף אני אז אדבר איך אני עובד איתם. אז למעשה אנחנו, למעשה אני משלב פה, אני כבר התחלתי פרויקט חדש, אז אני משלב ניסיון משני פרויקטים. פעם בפרויקט קודם הגדרנו אלגוריתמים לקושחה במסמך. בפרויקט הזה אנחנו, בפרויקט החדש אנחנו כבר ויתרנו על זה, למעשה איש VHDL פשוט לוקח את הקוד מטאפ שלנו ומסתכל עליו. מבחינתו זה המסמך שמגדיר את האלגוריתמים. ממשקים מוגדרים במסמך, אנחנו מממשים אותם מצד אחד ו-HDL מממש את זה מצד שני. יש מימוש אלגוריתם ביטאקורט במטאב, ואותו מטאב ביטאקורט משמש לבדיקות על ידי אנשי VHDL. כלומר, הוא לוקח מטאב, מריץ אותו בפרמטרים שהוא רוצה לבדוק את הקוד שלו, מייצר וקטורי בדיקה ורואה אם הוא מימש נכון. טיבם אלקטרוני, שוב, יש אצלנו אנשים שקשורים למימוש החומרה, לאלקטרוניקה, ואנחנו עובדים סך הכל בהקשר של FPGA, הם מממשים, יש להם כלי סימולציה שלהם, ברור, הם לפני שהם מוסרים, כאילו, מכניסים את הקוד ל-FPGA הפיזי, הם בודקים בכלי סימולציה שלהם. אבל כלי סימולציה רק יגיד להם מה יעשה הקוד שהם כתבו. הוא לא יגיד אם הקוד שהם כתבו עושה את מה שהתכוונו או לא. אז הסימולציה שלנו משמשת לבדיקת הקוד שלהם מול האלגוריתם. זה למעשה וקטורי בדיקה שבודקים האם הם מימשו נכון. לא במובן האם FPGA
מצליח להתכנס לרכיב מסוים, אם הוויז'ן מצליח להיכנס לרכיב מסוים, אבל במובן של האם באמת בהינתן כניסות מסוימות, הוא... לא, זה לא טיפם, זה לא טיפם אלקטרוני, זה פיתוח של VHDL, כותבים קוד ועושים סימולציית VHDL. אנחנו לא כותבים קוד VHDL, ואנחנו מייצרים כלי בדיקה וקוד שאנשי VHDL יוכלו לבדוק האם המימוש שלהם תואם את האלגוריתם שהגדר. כן. שוב, אני אומר בנושא של FPGA, אני אומר שבפרויקט האחרון שאני עובד בו, בכלל ויתרנו על המסמך, למעשה בהחלטה משותפת בינינו לבין אנשי FPGA, והם פשוט לוקחים את קוד מטאפ שלנו, אותו קטע שמממש את האלגוריתמים שמתבצעים ב-FPGA, ומתייחסים אליו בתור מסמך. הם יודעים לקרוא מטאפ, זה בסך הכל לא מסובך, וזה המסמך שלנו. נכון. וברור שכשאנחנו למעשה לא עושים מסמך, אולי מתישהו בסוף פרויקט יכפה עלינו גם לכתוב מסמך. כרגע זה עוד לא קרה, ואולי לא, נראה תלוי בלחץ. טוב. שוב, במקרה הזה לא, אוקיי? יכול להיות שבפרויקט הבא יבקשו מאיתנו לכתוב מסמך ונכתוב. מה היינו צריכים לעשות בשביל לבנות סימולציה ביט-אקורייט? למעשה יש, מה ההבדל בין סימולציה ביט-אקורייט לסימולציה שלא ביט-אקורייט? אנחנו לא עובדים בעזרת פיקס פוינט טולבוקס של מטאפ. למעשה כל הפעולות שלנו זה פשוט פעולות עם אינטג'רים, כאשר אחרי כל פעולה אנחנו עושים קיצוץ לפי מספר הביטים שמוגדר לכל מילה. אוקיי? ויש סך הכל מספר פונקציות ש... ביט אקורייט שכתבנו בצורה עידנית, חיבור כפל שיפט FR וכו', מימשנו אותם, פלוס אנחנו משתמשים בכמה פונקציות שהם IP של יצרן FPG, למשל FFT, אנחנו לא כותבים איך FPG מבצע FPG, FFT יש לנו IP של יצרן, ומתוך זה למעשה נוצרה סימולציית ביט אקורייט. רוחב כל מילה נרשם בקובץ פרמטרים שנוצר אוטומטית. יש לקבוצה שלנו איזשהו IP שאנשי FPGA יכולים להכניס את ה... לא רוחב כל מילה, אבל כן, רוחב כל מילה, הם יכולים להכניס את זה לטכן בצורה אוטומטית. אנחנו דואגים לשמור על הגבר זה בין סימולציית ביט-אקורייט לנוט ביט-אקורייט בכל דרגת עיבוד, ואנחנו יכולים למתג בין סימולציית ביט-אקורייט ונוט ביט-אקורייט בכל שלב של עיבוד. זאת אומרת, למעשה אין לנו רק שתי סימולציות נפרדות, אלא בכל שלב אנחנו יכולים להחליט שהשלב הזה יתבצע בביט-אקורייט או בנוט ביט-אקורייט. למה אנחנו צריכים את זה? כי סימולציית ביט-אקורייט לוקחת הרבה יותר זמן. אוקיי, המרת קוד. עכשיו חזרנו לעבודה מול קבוצת תוכנה. יש לנו סקריפט לכל חבילת תוכנה שאנחנו מוסרים לתוכנה מנהלת, יש לנו סקריפט שמגדיר את כל השלבים בהמרת הקוד. ואנחנו נראה שהסקריפט הזה משמש גם לתיעוד הממשקים. אז מה יש בסקריפט הזה? קודם כל מגדירים את הפאת. להגדיר מה הוא סך הכל הקוד שמומר לחבילת התוכנה. מה שיראה מצחיק אבל זה חשוב, בודקים מה גרצת מטלב שאנחנו עובדים איתה. יכול להיות שאנחנו נצטרך לחזור לאיזשהו פרויקט בעוד 3 שנים. לא נזכור באיזה גרסת מטלאב עבדנו בכלל, ולפעמים יש, בגדול, יש התאמה לאחור, אבל בכל זאת מעדיפים לא לקפוץ גרסאות מטלאב. ללא בדיקות יותר מקיפות. אז פה מתועד גם גרסת מטלאב שעובדים איתה. טוענים קובץ קונפיגורציה של הקודר, יש פרמטרים שונים ששולטים על הקוד שנוצר, מעצרים את הכניסות, ופה למעשה הסקריפט הזה משמש גם לציוד ממשקים של המודול, מעצרים
מייצרים קבצי פרמטרים, בודקים למעשה כל רוב הכניסות בקבצי פרמטרים ממשים בעזרת מבנים, וצריך לבדוק alignment שלמעשה אף מילה לא מתחילה במקום שהוא לא כלו הכפלה של רוב במילה, ומפעילים את המרת הקוד. קבצי פרמטרים. אנחנו... כן. אנחנו למעשה הכל פה מתבצע במטה. כלומר, אנחנו... כן, תכף אני... אנחנו... לא, אנחנו לא יכולים לקחת קובץ H שכתב מישהו אחר ולשלב אותו, לפחות בינתיים לא מצאנו דרך. אם יש קבוצה אחרת שמגדירה ממשקים, אז פשוט עובדים דרך המסמך, ואנחנו מממשים כניסות זהות ליציאות שלהם, ויציאות זהות לכניסות שלהם, וזאת השיטה. שזה קצת פחות נוח, אבל זה לא נורא. קבצי פרמטרים. אז ליצירת קבצי פרמטרים מימשנו... טוב, אז אני מסיים בשקף הזה. מימשנו מספר פונקציות תשתית. אנחנו יודעים לקחת מבנה כלשהו במטה ולייצר ממנו קובץ בינארי. אנחנו יכולים לקחת קובץ בינארי ולקרוא אותו כלשהו, שיש בתוכו מבנה כלשהו, ולקרוא אותו לתוך מטה לפי דוגמה. מימשנו פונקציה שבודקת את הדרישות alignment של המבנה, וכך אנחנו יכולים לייצר קבצי פרמטרים כבקשת קבצוני. טוב. בגלל זה שואלים רק מהשורה הראשונה? כנראה. טוב. וברגע שאנחנו מימשנו את התשתיות האלה, למעשה אנחנו לגמרי בלתי תלויים בתוכנה, גם לקבצי פרמטרים. ברגע שאנחנו רוצים לשנות איזשהו פרמטר, אנחנו מייצרים קובץ, מעתיקים אותה לתוך המערכת, הוא ניתן אוטומטית, גם התהליך הזה לגמרי שקוף מבחינת התוכנה המנהלת. אנחנו מייצרים אותו במטלאב. זה בדיוק הנקודה, שגם פה זה לא מסובך, ברגע שמימשנו שלוש פונקציות, כל אחת באורך, לא יודע, 100 שורות, הפכנו להיות לגמרי בלתי תלויים. לא, לא צריך להעביר ב-C. קובץ הזה זה קובץ בינארי שמכיל, כן, שמכיל את המבנה הפרמטרים, עושים לו מם קופי לתוך המערכת, ותם הסיפור. אז אני צריך לסיים? אני יכול להמשיך. אז למעשה מה שנשאר לי לדבר עליו זה מצד אחד חששות מול מציאות שבעבודה מול Embedded MATLAB, שהתחלנו, היו כל מיני חששות שבגדול התבדו. ואחרי זה אני אדבר גם על הבעיות האמיתיות שנתקלנו בהן. אז חשש אחד היה שאמבדד מטלאב לא למטלאב. כלומר, כולם יודעים שמטלאב קודר לא תומך בכל פונקציית מטלאב, וכשכותבים תוכניות עבודה, אז הייתה נטייה להגיד שנדרש שלב של תרגום. קודם כל ישבנו, הגדרנו אלגוריתם במטלאב רגיל, ראינו שהם עובדים, עכשיו זה לא יעבור המרה אוטומטית, אחרי זה צריך עוד איזשהו שלב שיושבים ומתאימים את האלגוריתמים האלה ל-Embedded MATLAB. מסתבר שזה לא ממש ככה. כלומר, ברגע שמבינים את המגבלות של Embedded MATLAB, מתרגלים לכתוב בצורה הנכונה, למעשה כמעט, בדרך כלל כשאני מממש, בטח כשאני עושה שינוי שבאיזשהו אלגוריתם קיים, וברוב המקרים כשאני מממש אלגוריתם חדש, כמעט ולא קיים אצלי שלב של התאמה של קוד MATLAB ל-Embedded MATLAB. Okay. למעשה, קוד שאני כותב הוא כבר קוד ב-Embedded MATLAB, ואחרי תרגול קצר זה כבר לא מציק לי. יותר מזה, המגבלות ש-Embedded MATLAB מטיל, הוא בדרך כלל מגבלות נכונות. כלומר, דברים שאפשריים ב-MATLAB ולא אפשריים ב-Embedded MATLAB, בדרך כלל אלה הדברים שבכל מקרה, אני בתור מתכנן אלגוריתמים ב-real time צריך להימנע מהם. למשל, הגדרות דינמיות של זיכרון. הדוגמה היא טריוויאלית. עכשיו, חשש ב',
קוד C שנוצר על ידי מטלאב קודר הוא קוד מכוער שאפשר לדבג אותו. אז קודם כל הקוד באמת מכוער, זה לא קוד שנכתב על ידי תכנת אנושי, יש שם המון שורות שלא רלוונטיות, כשמסתכלים עליו, במיוחד מי שמסתכל עליו בפעם ראשונה, קצת מקבל שוק. אבל אפשר לחיות את זה, עם זה. קודם כל, כי מעל 90% מהדיבוג מתבצע במטלאב. כמות הפעמים שנאלצנו באמת להיכנס לקוד ב-C הייתה די מצומצמת. ועדיין, למרות שהקוד הזה הוא לא יפה, אפשר להיכנס אליו ואפשר למצוא שם את מה שרוצים. גם כי למטלאב קודר יש אפשר, הוא גם לוקח את הערות ממטלאב ושומר אותן בקוד C, וגם יש שם אופציה לקחת למעשה כל שורה ממטלאב ולשמור אותה בתור הערה בקוד C. זאת בעצם הדרך שלנו למצוא נקודה, מקום ספציפי בקוד הנוצר. לשמור על הקישור בין קוד מטלאב לקוד C. והחשש ג' זה זמני ריצה, שאין מה לעשות, קוד שנוצר על ידי מטלאב קודר הוא לא קוד שבן אדם כתב, הוא לא קוד אופטימלי. אז קודם כל, במקרים מסוימים זה כנראה נכון. גם מטוורקס אף פעם לא מתחייבים שזמני ריצה של קוד שנוצר לידם יהיו לא פחות טובים מזמני ריצה של מתכנת אנושי. ולמעשה לא ביצענו בדיקות השוואה, המבחן שלנו זה מבחן ההצלחה. יש לנו מערכת שהיא די מאתגרת במובנים של ריאטיים, מנוי מחזור תוכנה של מילי שניות בודדות, כמות דאטה מאוד כמות מאוד גדולה של דאטה שמוזרמת מ-FPGA, ובכל זאת עובד, אוקיי? קודם כל, כבר בשלב של קידוד במטלאב, הקידוד שלנו קידוד מושכל, לא עושים העתקות זיכרון, לא עושים הגדרות דינמיות של זיכרון, משתדלים לעבוד על אותו זיכרון למעשה יש שני הדברים העיקרים הזכרתי. קומפיילר טוב משפר מאוד את זמני הריצה, כלומר זה לא רעיון טוב במערכת real time להשתמש ב-GCC שמובנה במטלאב, צריך לקחת קומפיילר רציני. בפרויקט הזה למעשה לא כל עיבוד האות הבסיסי הכבד מסננים את PFT בוצע ב-FPGA, כלומר המימוש שלנו באמבדד מטלאב לא כלל את זה, ובאמת פונקציית FFT שמושלבת באמבדד מטלאב ידועה לשמצה כאחת מאוד לא יעילה. אז הפתרון הוא פתרון שלנו, שיטת העבודה, מסקנה שהגענו אליה, שלמעשה שצריך לממש באמבדד מטלאב בשיטת המצליח, לראות אם עומדים בזמני ריצה. אם לא עומדים בזמני ריצה, אז לזהות את הנקודות הבעייתיות, ואת הנקודות האלה או לממש לבד או בעזרת מישהו אחר ב-C, או במקרה של פונקציות מתמטיות, פשוט להשתמש בחבילה מתמטית מוכנה, כדוגמת MKL או משהו אחר. ושגיאות במהלך המרת קוד אוטומטית, אמרתי למעשה ש... השגיאות קורות, קורה שכתבנו א' ובסוף ב-C יצא ב', אבל זה קורה מעט מאוד. אפשר, במבחן כמותי, אפשר להגיד שבפרויקט קודם שעסקתי בו, עבדנו במשך 4 שנים, 4 שנים פיתחנו מערכת, והיו משהו כמו 3-4 מקרים מזוהים שמטלאב קודר עשה המרה לא נכונה. עכשיו הגענו לבעיות אמיתיות. אז קודם כל אנחנו עובדים בעיקר בסביבת מטלאב, ויש בעיות שלא מגלות בסביבת מטלאב ואנחנו נתקלים בהן רק כשמגיעים למימוש ב-C. למשל כשמחלקים ב-0 במטלאב זה לא מקריץ את המערכת, גלישות זיכרון לא קיימות במטלאב, stack overload לא קיים במטלאב, למעשה אנחנו נתקלים בזה רק כשאנחנו משלבים את הקוד שלנו במערכת ה... מלאה. בדיקה עם בעזרת קבצי MX עוזרת למצוא חלק מהבעיות, אבל חלק יחסית קטן. כי קוד של קבצי MX הוא לא קוד C המבצעי, זה קוד שיש בו הרבה יותר בדיקות והגנות, והוא לא מוצא לנו את כל הבעיות, אז אין מה לעשות, לפעמים נתקלים בבעיות רק בשלב של שילוב בתוכנה הכוללת.
בעיה שנייה ובעיה באמת גדולה, אין קשר בין זמני ריצה במטלב וב-C. כלומר, אי אפשר, זה לא שריצה במטלב זה, זמן ריצה במטלב זה כמו בזמן ריצה ב-C עם איזשהו מקדם. יותר מזה, יש אפילו, יכול להיות שקוד א' רץ יותר מהר במטלב מקוד ב' ודווקא ב-C קוד ב' ירוץ יותר מהר. כל מיני כללי אצבע של מימוש יעיל במטלב, כמו שימוש במטריצות והימנעות מללאות, דווקא מביאות לשימוש לא יעיל ב-C. כלומר, זה משהו שבאמת מקשה, ובסופו של דבר אין לנו ברירה, אלא לבדוק זמני ריצה ב-C עצמו. ובעיה מסוימת שאנחנו נתקלים בה בזמן האחרון דווקא, יש בעיה של העתקות זיכרון לא מוסברות. אמרתי שבשביל לממש קוד יעיל אנחנו צריכים קודם כל להימנע מהעתקות זיכרון כשלא צריך, וקורה שאנחנו, הדרך לגרום למטלב קודר להעביר איזשהו משתנה לפי כתובת זה להגדיר אותו גם ככניסה וגם כיציאה, ואנחנו נתקלים שלפעמים בצורה שאנחנו לא יכולים להבין אותה, מטלב קודר כן מחליט להעתיק זיכרון, וזה יכול לגרום לעלייה מאוד דרמטית בזמני ריצה. אז שוב, בינתיים לא מצאנו דרך חוץ מבמקרים כאלה לחפש את הבעיות האלה ולזהות אותן ולמצוא איזשהו דרך לעקוף אותן. הסיכום. אז מה היתרונות העיקריים של עבודה באמת במטלב? אז קודם כל אמרתי שאני איש מטלב שרגיל לעבוד במטלב, שלא רגיל לעבוד ב-C, ומטלב קודר בעצם נותן לי אפשרות לייצר קוד C בלי לדעת C למעשה, לדעת לקרוא אבל לא לדעת לכתוב. שאלה אם מישהו שהוא תכנת טוב גם ב-C, שאלה אם באמת כדאי לו להתעסק עם מטלב קודר, או שפשוט לא כדאי לעבוד בצורה ישנה של לממש, לבדוק אלגוריתמים במטלב, לממש אותם במטלב, ואחרי זה לתרגם בעצמו ל-C, עם כל הבעיות של loss in translation לא קיימות. אז בעיניי עדיין יש הרבה מאוד יתרונות לעבודה כזאת. כי למעשה יש לנו סביבת פיתוח אחודה, קוד מקור יחיד, וזה עדיין מאוד משפר את העבודה, כמו שאמרו גם הדוברים הקודמים.